אני באמת, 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 באמת רוצה להודות לכם שבאתם. כי תאמינו או לא, המדינה הזאת מאוד יקרה לי. ואני תורם כמה שאני יכול, מזמני. אני נותן כל שנה שלושה ימים למכללה לביטחון לאומי, לצה"ל ולעתיד של המנהגות של צה"ל, ואחר כך הם עולים גם לפוליטיקה, בתקווה שבאיזושהי צורה אני משפיע. אז קיבלתי את האימייל מאורלי על הקיבוצים, אמרתי, איפה אני מוצא את הזמן? זו הייתה הבעיה שלי, הזמן, איפה אני מוצא את הזמן? כי אני נורא עסוק. אני עסוק יותר מדי אפילו, אבל הקיבוץ מאוד יקר לי. אפילו כשהייתי צעיר, החלום שלי היה להיות חבר קיבוץ. ואני רואה את הקיבוץ בדיוק בגלל הסיבות האלה שדיברנו עליהן, כי הקבוצה עם ערכים שאני מזדהה איתם. כשאני רואה את כל העושר, את כל הבניינים וחצי מנהטן בתל אביב, אם אני רוצה את אמריקה, יש אמריקה. יש אמריקה יותר טובה מאמריקה. אבל קיבוץ זה לא אמריקה. קיבוץ זה ישראל. ישראל שאני רגיל אליה, הקיבוץ עם הערכים, עם מלח הארץ, עם המחויבות למדינה, שאני מזדהה איתו. מי לקח, אם אני יכולתי לעזור, אמרתי, ניתן שלושה ימים. איפה שלא יהיה, ניתן שלושה ימים. ועכשיו אני שמח שיכול להיות שיהיה איזושהי תזוזה. אני לא מצפה לתזוזות גדולות. אם יהיה 10% תזוזה, התחלה. כי הקרחון, קודם כל, צריך להינתק ואחר כך הוא זז. אני מצפה שהקרחון יזוז, וזה תלוי בכם, כמובן, כי כל מה שאני יכול לעשות זה לתת את הכלים. אנחנו תרמנו את הזמן עם האסושיאט שלי, עם העמיתים שלי, ואני אלווה אתכם, אני לא אעלם. אני אמרתי לכם, תתחילו את ההדרכה, תתחילו ללמוד ותמשיכו להיפגש, וכמובן שאני אהיה ברקע ואני אשמח מאוד להמשיך לתת עצה, ואם אני אוכל, כשאני בא לארץ עבור המכללה לביטחון לאומי, גם להקדיש איזה זמן בנוסף לבוא אליכם ולעקוב אחריכם גם הלאה. זה חשוב. אין לכם מושג עד כמה שזה חשוב מה שאתם עושים. טגורי, המשורר ההודי, באיזה ספר שקראתי, ביקר את המלך. לא, טגורי מספר על אמן שביקר אצל המלך. והמלך אמר לו, מה אתם האמנים? מה אתם תורמים? מה אתם... אז האמן אמר לו, תאר לעצמך אם לא היינו קיימים, איך זה היה נראה? ואני שואל את עצמי, אם לא היה הקיבוץ, מחר הקיבוץ נעלם, איך מדינת ישראל הייתה נראית? משם אנחנו יודעים מה הערך. כי the best things in life you know by their absence. אתה לא יודע חשיבותה של הבריאות עד שאתה לא חולה. אתה לא יודע חשיבותה של הבירוקרטיה, דמוקרטיה, עד שאתה חי בדיקטטורה. ואתה לא יודע את חשיבותה של האהבה עד שאין לך אותה. מה היה קורה אם לא היה קיבוץ? מה היה קורה אם לא היו קיבוצים? תתארו לעצמכם שהם תם נעלמים. איך מדינת ישראל תיראה? זה התרומה.
על זה צריך לשמור. ונסגור עם אהבה, ביקשתם שנדבר על אהבה. זה נושא די כאוב לי, כפי שאמרת לכם, אני ניצול השואה, ואני חושב שכל אלה שעברו את השואה, נסגר להם הלב. נסגר להם הלב. כי קשה מאוד להיות עם לב פתוח אחרי מה שאתה עובר. וזה די קשה לשנות את זה. מאוד קשה. אני גם חושב על רמה הלאומית. לא יהיה לנו פתרון עם הפלסטינאים עד שלא נפתח את הלב. אני חושב ש2,000 שנות סבל של העם היהודי סגר לנו את הלב לזולת ואנחנו פיתחנו רק את הראש. צריך לפתוח את הלב. איך עושים את זה? אני אספר לך על את ההתנסות שלי, שלקחה כמה שנים טובות. ואתם תסיקו את המסקנות, המסקנות שלכם. ההתנסות הראשונה שהייתה לי, אני ניסיתי כל מיני דברים, כל מיני דברים. עבדתי עם איזשהו שמן מפרו, שיסתכל עליי, והוא אומר לי, הבעיה שלך זה שאתה מפחד מהמוות. אמרתי לו, וואי, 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 איך הוא יודע? הוא צודק, פחד מוות, כי כמובן מה שעברתי בשואה, אתה מפחד מהמוות. עד כך שאני לא הרשיתי לעצמי, מאז שאני ילד, להתעלף מתוך פחד שאני לא אקום. אז הוא אמר, אתה צריך to experience death. וואי, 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 וואי. כדי שתשתחרר מהפחד של המוות. אמרת לו, טוב, איך עושים את זה? הוא אמר, תבוא. הוא השכיב אותי על מיטה, ונתן לי זריקה. שנותנים בבתי חולים. זו זריקה שנותנים לאנשים שהם משתוללים לבתי חולים, למשוגעים, נותנים זריקה כדי לעצור אותם. זה, אתה קופה לגמרי. ובאמת, תוך כמה שניות סגרתי את העיניים, כל הגוף שלי קפה, לא יכולתי להזיז אף שום דבר. שום דבר. שכבתי, מת. אבל משהו קרה, משהו מאוד מאוד קרה. בזמן שלא יכולתי להזיז שום דבר, זו הייתה הרגשה בהתחלה די מפחידה, שאתה לא יכול להזיז, אתה לא יכול להזיז אצבע, אף, שום דבר. אבל הרגשתי את החדר. הרגשתי את השמן והעוזרת שלו, והרגשתי אם אוהבים אותי או שונאים אותי. הרגשתי, ידעתי בדיוק מה קורה בחדר מבחינת הרגשה. לא ראיתי שום דבר, אבל הרגשתי. והשמן אמר לי, כשזה ייגמר הניסיון הזה, תדע, what is life all about? כשזה נגמר, לאט לאט התחיל להשתחרר, אני מודה, בכיתי מרה. אמרתי, all I need is love. כל השאר זה בולשיט, רבותיי. כל השאר זה בולשיט. ומה זאת אומרת בולשיט? הבנתי, experientially, מה זה גיהנום וגן עדן. אתה מת, אבל אתה מרגיש את את כל האנשים בסביבך. And there is nothing you can do about it. Nothing you can do about it. הרגשה איומה. ואתה מרגיש את כל אלה שהם מסביבך בקבר.
ואלה ששונאים אותך, ואלה שלא זוכרים לך את רעותיך, כל מה שעשית רע. ואתה לא יכול לבקש סליחה. אתה לא יכול אחרי זו להגיד, רגע, רגע, חבר'ה, בוא נסביר לכם מה קרה פה. זהו זה. אני קורא לזה, זה הגיהינום. זה הגיהינום. ואם אתה מוקף באהבה, ואתה מרגיש את האהבה, אתה הולך. לא פלא שבדת היהודית צריך לסלוח לדם, כדי שהנשמה תוכל להיפרד. כדי שהנשמה תוכל להיפרד ותוכל ללכת. אז אמרתי, טוב, איך עושים את זה? שמעתי, all you need is love, but what the fuck do I do? What do I do? מה עושים? הגורו הבא אומר, if you resist nothing, you automatically experience love. אל תילחם. אל תילחם. קבל את העולם. אתה לא נלחם. כשאתה נלחם בעצם, אתה שונא. קבל. עכשיו, מה זאת אומרת קבל? המשפט הבא אולי זה יעזור. ואני עובד על זה. אמרת לכם את זה כבר לפני יום. אולי פספסתם לשמוע. Don't expect. It's okay to want. It's not okay to expect. לרצות, אני רוצה, אבל אני לא מצפה. אם זה קורה, וואו. זה לא קרה. צריך להשתחרר מהאגו. צריך לעשות כמיטב יכולתך ולתת. בהרצאות שלי אני שואל, למה אתה לוקח את הילדים לקרקס? כדי שתוכל לכתוב ביומן, בתאריך זה וזה, לקחת אתכם ליומן, וכאשר אני אהיה זקן, אתם חייבים לי להחזיר. אני ספרדי. אמא שלי תמיד הייתה אומרת, אלוהים, רק לא לצפות מהילדים. ותמיד הייתי נעלה. מה זאת אומרת לא לצפות מהילדים? חז ושלום, אתה מצפה מהילדים, הם לא נותנים לך חזרה, איזה עונש זה. לא לצפות מהילדים. אז למה לקחת אותם לקרקס? מה קרה? אתה אוהב אותם. הם צוחקים, מאושרים, אתה לא מסתכל על הקרקס בכלל, על מה אתה מסתכל? על הילדים. התשובה היא לתת, without expecting anything in return. תודה רבה.